בעיירה הצפונית שלומי יש רק בית ספר אחד, דתי. ועכשיו הוא במרכזה של סערה. לטענת הורים, המועצה המקומית מחייבת אותם לשלוח את ילדיהם לבית הספר הזה. הם קוראים לזה כפייה דתית. כתבנו רובי המושלג מדווח. בבית הספר הממלכתי דתי אורט בשלומי הולכות ונשלמות ההכנות לפתיחת שנת הלימודים. אבל זה בדיוק מה שמטריד את הקבוצה הזאת. 13 הורים לתלמידים חילונים לכל דבר, שהמועצה המקומית החליטה שהם ילמדו בבית הספר היחיד ביישוב, למרות שהוא משתייך לזרם הממלכתי-דתי. אנחנו כהורים חילונים מבקשים לממש את זכותנו לחנך את הילדים לפי אורח החיים שלנו והערכים שלנו. אני ידוע לי שבשיעורי ספורט יש פה הפרדה בין בנים לבנות, יש תפילות בוקר, ואני לא רוצה מצב של חינוך חילוני. ילדים, כולל בנים, מחויבים להגיע עם מכנסיים מתחת לברך. אני יודעת שקיים איסור נגיעה בין בנים לבנות. את העניין של הכשרות, שאסור להביא מאכלים מסוימים לכיתות. אין ולו דבר קטן ממה שאתם אומרים שיש כאן חלילה אפליה או מאלצים ילדים חילונים להיות ילדים דתיים. כפייה דתית? אדרבה. ובזמן שראש המועצה מראה לנו בגאווה את המבנה שאליו יעבור בקרוב בית הספר, ההורים לא מאבדים זמן. השבוע הם הגישו לבית המשפט עתירה נגד המועצה ונגד משרד החינוך, בדרישה לאפשר לילדים ללמוד ביישובים שכנים, בבתי ספר שמתאימים יותר לאורח החיים שלהם. כופים על הורים חילוניים לשלוח את ילדיהם לבית ספר שהוא בית ספר דתי. וזה מנוגד לזכותם החוקית ולזכותם החוקתית לבחור את מסלול הלימוד שהם רוצים בו עבור ילדיהם. עד לפני שנה אפשרה הרשות המקומית להורים לרשום את ילדיהם בכל בית ספר שבו הם ירצו באזור. אבל השנה זה נגמר. בבית הספר בשלומי לומדים כ-150 תלמידים. במועצה המקומית פשוט נאבקים על כל תלמיד, שם מבינים שכל תלמיד שיצא מבית הספר, המשמעות היא פחות תקציבים. בעצם אתה נלחם על כל תלמיד. אני לא נלחם, אני פשוט מאוד לא מספק אזורי רישום, וכל ילדי שלומי ילמדו כאן בבית הספר. במשרד החינוך אומרים שתגובתם תישמע בבית המשפט, ולהורים ולילדיהם החילונים נותר כעת לסמוך רק על חסדי שמיים.